بس انسحبوا وانا ما مروحين. اجا عمي روح نادي اخت الجنة عشان نقعد. جيت طلعت قال ابوي فوق قاعد تجيب البسي. هات وعدي. طلعت لقيتها هون. لقيتها بتتخور. נורתה אש, נורתה על הכוחות אש מסיבית והושלכו מטענים ובקבוקי תברה. בתגובה הכוחות השיבו אש למקורות הירי מתוך הגנה עצמי. בקש ולא ישב בלחר עינה. איזה בקו שבאבק בלחר התחתניה, תל אל ביידר עין צדלי סמר גן, קבל את ג'יש. עינה בלחר עינה בקש ג'יש. הון, הון, הון.